השם ייחוד קודש אבריך ושכינתה, לקמה שכינתה, מאפרה, אלוהי שכינת עוזנו, חסדי השם עליי. רציתי להשאיר לכם פה שיר, שיר על ארגון חגבי הסלע הקדוש. כך השם שם לי בראש, וזה מה שיצא. וחגבי הסלע הוא ארגון שלא יפסיק את הניגון, ניגונו של משיח בן דוד, לזכות כל יהודי גם כשאינו חסיד. ניגונה של השכינה שמתאווה לשוב למקומה. ניגון הגאולה ברחמים, גם כשאזלו הדמים. ביטחון בשוכן ממרומים, המפתח לארגון הקדושים. ומסירות נפש באמת ובתמים, להדיר שינה מהעיניים ולפעול בכפלי כפליים. גם כשיש וגם כשאין, משוך עליו חוט של חן. בחגבי הסלע נברא בבראשית, כי משם תצא התכלית. צאי עונה מחגבי הסלע, ואל תנוחי אף לא לרגע. בשרי לכל יהודי ויהודייה, שהגיע זמן הגאולה. ואז ישירו כל פעילי הארגון, משה רבנו וגם ישוע בן נון. אשרינו שיש לנו אב רחום וחנון, ששאל לכל שעוותינו ולתחנון, והביא הגאולה בחסד ורחמים, תודה לך שוכן מרומים, בשורות טובות ישועות, ניסים ונפלאות.